מתרגש? אין ספק שלחזור לקבוצה שבה גדלת זה מרגש מאוד. מקווה שנצח את המשחק. תפקיע היום? אני מקווה. תודה. אלון מזרחי שב לבני יהודה, הקבוצה שבה החל את הקריירה שלו. הוא היום נושא גם את סרט הקפטן. הפועל פתח תקווה תוקפת עכשיו את השער שמימין. הגנת יהודה עודפת, ישראל כהן. העדיפה הנהדרת של בוני גינסבורג. הזדמנות טובה להפועל פתח תקווה. עדיין אין שערים. כמו כאן, מזרחי. סיבוב טוב, 1-0 לבני יהודה. דקה 45. מזרחי חוזר בגדול. הרשקו מנסה לשמור עליו, מזרחי תחת השמירה, מצליח להסתובב ולכבוש. אנחנו עכשיו במחצית השנייה. זהו מנור חסן. נדחף. יש לנו כדור חופשי. אבי פלצ'ר. כדור נהדר. דקה 48, שוויון אחת. ביתה חזקה של אבי פלצ'ר שעוקפת את החומה. בוני גינסבורג לא מצליח להגיע לכדור. בני יהודה עכשיו בהתקפה. שקבירין. זהו סביליה. יהודה עדיין לוחצת. שקבירין עכשיו מכין את עצמו. 2-1, דקה 58. בני יהודה שוב ביתרון. לפני יהודה שלושה חלוצים, שניים מהם כבר כבשו. מזרחי את הראשון, שקבירין את השני. שתי דקות אחר כך, שוב בני יהודה בהתקפה, שקבירין. סביליה, 3-1. שלושה חלוצים, שלושה שערים. כל הגנת פתח תקווה מסתכלת על הכדור. סביליה אומר תודה. וחובש. בני יהודה ממשיכה את ההתקפה שלה. מזרחי, ישר לידיים של אס, הזדמנות טובה למזרחי לכבוש עוד שער. דקה 89. אברבנאל מצליח לצמק ל-3-2, אבל השער הזה לא מונע ניצחון שני ברציפות לבני יהודה.